מדברים על כך שאיגוד החתירה מחפש שם חדש. הבעיה שלהם זה שבעצם אי אפשר להבחין בין סוגי החתירה השונים. יש קייקים, יש סירות, יש... אתה יודע, לא יודעת מה להגיד, אני מבינה לזה. אז בעצם הם רוצים שכמו שאפשר לאפיין את זה באנגלית, עם קייקים, פדלינג, סטרוקינג, כך שתהיה גם הבחנה בעברית, וימצאו מילים לכל סוגי החתירה. אבל בואו נזכיר מהי בדיוק החתירה של איגוד החתירה. אני חושב שזה כל דבר, ההבחנה היא הולכת שכל דבר שאתה עם הגב, אלה כיוון ההתקדמות, זוהי חתירה. כי בקייק אתה יושב קדימה, אתה יושב עם פניך קדימה. כן, בדיוק. ואילו בחתירה אתה יותר כך. כן, אבל יש כל מיני קטגוריות, יש זוגות, יש יחידים, ומפעלים שלהכל קוראים חתירה. זה עושה להם מיתוג רע, תדמית רע. אז הם פנו לאקדמיה ללשון, בבקשה שיעזרו להם למצוא שם חדש. וגם לציבור. לציבור כמובן. אני קצת לא יצא, כי אני חבר בוועדה לחידוש מילים של האקדמיה. כן. טוב, הם פנו אתמול, זה בטח ייקח זמן עד שזה יגיע לשדולה. אני דיברתי היום עם איתן גלוזמן, יושב ראש איגוד החתירה,